ראיון עם יצחקי חן. הראיון מתקיים בביתו המרווח של יצחקי בקריית אונו / גני תקווה. התאריך הוא ה-30 באפריל 2026. יצחקי, בבקשה. שלום, שמי יצחקי חן. אני בן רמת יוחנן, גדלתי ברמת יוחנן. אני נולדתי ב6/9/1947. אני בגיל 9 עברתי תאונה די קשה, נפגעו לי הריאות. כתוצאה מזה נכנסתי לאמביציה והתחלתי לשחות בצורה מקצועית, ובעצם הצטרפתי לקבוצת הפועל גוש זבולון. הייתי שחיין גב, החזקתי בשיאי נוער לאורך כמה שנים, הצגתי את הפועל גוש זבולון ואת נבחרת ישראל בחו"ל, וזה הכל כתוצאה מהפציעה הזאת שהייתה בעברי. גוש זבולון בשנות ה-50, 60 ועד בעצם אמצע שנות ה-70 הייתה אימפריה בראשותו של יוסף טלקי המכונה יוז'ו. אבל בריכות קצרות. בבריכות קצרות, אבל שחינו גם בבריכות ארוכות. שחינו בבת גלים, בבריכה גדולה, ושחינו בתל אביב בבריכה גדולה, ושחינו בחול בבריכות גדולות. אבל התאמנו, והבריכות שלנו בקיבוץ, גם ביגור וגם ברמת יוחנן ובעיקר בכפר מכבי, בבריכות של 25 מטר. למדתי בבית ספר האזורי, בית ספר גוש זבולון נקרא. שם למדו משלושה קיבוצים, רמת יוחנן, כפר מכבי ואושה, מכיתה א' עד כיתה י"ב. עמק זבולון, תאר את הנוף ילדותך. זה לא רק נוף ילדותי, זה מבחינתי ביתי השני. עמק זבולון היה וישאר בעצם לעולם. שם ינקתי גם את הערכים וגם את ההשכלה וגם את החברות וגם את כל מה שמלווה אותך לאורך חייך ומטביע חותם ומשפיע על כל מה שעשית. למשל, קריית אתא דהיום הייתה מה? כפר אתא. הייתה כפר אתא, עיר קטנה עם מפעל גדול, מפעל אתא. שם היינו גם קונים פלאפל וגם הולכים לראות הופעות באולמות הגדולים שלהם. שם ראיתי לדוגמה בצעירותי את שלישיית גשר הירקון. הייתם הולכים רגלית אל הקישון, או לא, זה היה רחוק מדי? לא, זה לא היה רחוק, אבל לא רגלית, היינו רוכבים על אופניים. היה לנו אופניים שאגב קנינו אותם ותיקנו אותם בזמנו בקריית אתא, והיינו רוכבים איתם עד יגור ועד שפרעם ועד קריית אתא ועד בכלל. לכרמל היינו עולים כבר באוטובוס בקו 66, זה הקו הקיבוצי, לא עם אופניים. אבל בהחלט, חיפה היא הייתה בעצם העיר הגדולה שלימים גם גרתי בתקופה מסוימת. אחרי שסיימתי את הלימודים רציתי עוד להמשיך לשחות. ולפני שהתגייסתי לצבא שימשתי כמדריך בנוער העובד בטירת הכרמל. מטעם הנוער העובד ריכזתי את הקן בטירת הכרמל וגרתי בחיפה בהדר. שחינו יחד, היו לנו קבוצה של שחיינים שאז משה גרטל הגיע לרמה בינלאומית, והיה אברהם מלמד שהשתתף 5 או 3 או 4 פעמים באולימפיאדה. מבצע קדש יש לי דווקא זיכרון מעניין. הייתי בכיתה ג' ד' ובסוף המלחמה נפלו די הרבה שבויים מצריים בשבי הישראלי ולקחו אותם לסיור להכיר את מדינת ישראל. בין השאר הביאו אותם לקיבוץ רמת יוחנן. אני זוכר שאז אספו אותנו, הושיבו אותנו, ואחד הגנרלים שכבר סייר בכמה מקומות אחרים בארץ שאל שאלה, תגידו לי, אתם מדינה כל כך קטנה, מה יקרה אם פתאום יעלו בבת אחת עוד מיליון יהודים? איפה תאכלסו אותם?
אני זוכר שאני הרמתי את היד, הצבעתי ואמרתי, קודם שיעלו, אחר כך נפתור את הבעיה, איפה לאכלס אותם. בכל זאת, אתה זוכר למשל שתפסו את אברהים אל-אוול? זוכר, ודאי, זוכר מאוד טוב. הספינה הגיעה לפנות בוקר, נכנסה, בעצם גררו אותה כבר לתוך נמל חיפה, על ידי ספינות חיל הים הישראליות, וזה היה אירוע מאוד גדול, כי זה היה לא רחוק מאיתנו. המלחמה עצמה הייתה רחוקה, בתעלת סואץ ומדבר סיני, ופה פתאום אונייה משחטת, משחטת בריטית אם אני לא טועה, הגיעה לנמל ותפסו אותה, וזה היה לזה הד מאוד מרשים. מעניין. א', אני קיבלתי זימון ללהקת הנחל. למה? כי אני שרתי במקהלה של הנוער העובד. המנצחת שלי ומי שלימדה אותי לשיר הייתה נירה שלם, אשתו של אלישע שלם. וקיבלתי זימון. והאמת היא שדי התלבטתי. יום אחד ישבתי בארוחת צהריים עם אלישע שלם. זה היה שבוע ימים לפני הגיוס. הוא שואל אותי, תגיד לי יצחקי, לאן אתה הולך בצבא? אמרתי, תראה, אני מתלבט, אני לא יודע, קיבלתי זימון ללהקת הנחל, ואולי אני אתלבט. אמר לי, תגיד לי, אתה ירדת מהפסים, אתה הולך ללהקת הנחל? אני רוצה שאתה תלך לצנחנים. הוא רשם לי על מפית של חדר האוכל. רשם, אני זוכר את זה עד היום. הבחור מצוין, ומצוין שהוא רוצה להתגייס לצנחנים, נא לקחת אותו לסיירת צנחנים. כל השאר היסטוריה. אני התגייסתי, גייס אותי אמנון ליפקין שחק, אני התגייסתי בנובמבר 66. אמנון היה מג"ד של 202, ששם עשינו את הטירונות, ולימים עברנו אחר כך לתל נוף להשלים טירונות לסיירת צנחנים. במסגרת היותי בסיירת צנחנים הייתי במלחמת ששת הימים, הייתי לוחם. המפקד שלי היה גיורא חייקה, שגם הוא גדל ברמת יוחנן, הוא היה במסגרת עליית הנוער, הוא הגיע לרמת יוחנן. גיורא חייקה היה המ"פ הראשון שלנו. הסיירת הייתה סיירת חטיבתית, במסגרת המשימות שהוטלו עלינו, בהכנות, היה שלב של כמה שבועות הכנות לפני מלחמת ששת הימים, והיישוב האזרחי נערך להגנה, והייתה התלבטות, נסגרו מיצרי טיראן ונסגרה תעלת סואץ, ובעצם הרגשנו במצור, ובסופו של דבר הוחלט מה שהוחלט, שאנחנו תוקפים ראשונים, יצרנו מצג שווא שבעצם המצרים תוקפים. במסגרת הפעילות הזאת, המשימה העיקרית שהוטלה על סיירת צנחנים, זה היה להשתלט על המפקדה העיקרית של כוחות המצרים בסיני, בג'בל יאלק. שם הייתה אמורה להיות המפקדה. אנחנו היינו אמורים לנחות עם הליקופטרים? עם הליקופטרים סמוך למפקדה, להגיע למפקדה, לפוצץ שם את הבונקרים. לא היה ברור איך אנחנו חוזרים. תתחבאו, תסתתרו בין הסלעים, אנחנו נחזיר אתכם. מעין שגר ושכח כזה. למזלנו, כתוצאה מההצלחה הגדולה גם של חיל אוויר וגם של כוחות השריון שנכנסו בשעה 8 בבוקר בכמה צירים, בעצם הוחלט לוותר על המבצע הזה כי הוא היה מורכב מדי ונועז מדי. היינו לאחר כך צריכים לצנוח בשארם, גם זה התבטל, נחתנו שם עם המטוסים. זה התבטל כי לא היה צורך. כי לא היה צורך, נחתנו שם עם הנורדים. ספינות חיל הים הגיעו קודם. בסופו של דבר מצאנו את עצמנו עולים לרמת הגולן, ככוח צנחנים על גבי זחלמים, לדרום רמת הגולן, מאזור תל קציר, עלייה לרמת הגולן, והגענו עד צומת רפיד בשבת 7 בערב, הפסקת אש שבעצם סיימה את מלחמת ששת הימים. זה היה בגדוד של אלישע שלם. אלישע היה המפקד שלי כמג"ד. היינו צוות של סיירת צנחנים שסופח לגדוד שלו, והוא היה המפקד של הגזרה הזאת. עלינו לרמת הגולן דרך הגזרה הדרומית, דרך תל קציר,
מח"ט הצנחנים היה רפאל איתן, המכונה רפול. חטיבה 35. חטיבה 35, אבל אנחנו באותו זמן היינו ת"פ חטיבת מילואים. הסורים ברחו כבר כמה שעות קודם. אנחנו זינבנו בהם ונשארו פה ושם קינים קטנים של התנגדויות, אבל זה באמת לא הייתה לחימה של ממש. לא היו לנו שם אבדות. עוד פעם, ת"פ אלישע שלם, לא היו לנו שם אבדות, אבל יש סיפור מעניין שאותו למדתי ואני כן רוצה לספר אותו. בעצם הפסקת האש נכנסה ביום שבת בשעה 7 בערב, והמשימה של הפיקוד הבכיר יותר היה להגיע כמה שיותר קרוב לרכס חזקה כדי לשבת על הטילים על שטחים שולטים. לא הספקנו לתאר את הכפרים בדרך, אלא ממש לנוע קדימה להשתלט על השטחים השולטים. למחרת בבוקר קיבלנו משימה לטהר את השטחים מאחרינו, לוודא שלא נשארו שם לוחמים. מה עושה קיבוצניק ממוצע או קיבוצניקים? כי סיירת צנחנים הייתה מורכבת ברובה מקיבוצניקים, כולל יצחק שטראוס מיגור. אספנו מזכרות, אתה נכנסת לבית, שם גרו גם המשפחות של הקצינים הסורים. אספנו מזכרות, היה לנו מזכרת מהזה. השמועה הזאת הגיעה לאלישע. אלישע הגיע עם ג'יפ, אסף את כולנו ואמר, רבותיי, זה לא מזכרות, זה שלל. נא להחזיר את הכל, ריכז את כל המזכרות שלקחנו במרכז הכפר. היה שם איזה זחלם, אמר לזחלם, תיסע קדימה ואחורה, תדרוס את הזה, אמר, שלל לא לוקחים. וזה נשאר לי חקוק עד עצם היום הזה. אחרי 6 הימים אני המשכתי, הלכתי השלמנו קורס מ"כים, הלכתי לקורס קצינים מטעם הסיירת, נשארתי 2 מחזורים מדריך בבה"ד 1. באותה תקופה היה ביקור של ראש מה"ד. אמרו לו, תשמע, תדע לך שלהדרכה מגיעים בבה"ד 1, מפקד בה"ד 1 היה קסטל. והוא אמר לו, תשמע, משאירים לנו פה מדריכים לא ברמה הגבוהה. נתן באותו רגע הנחיה שכל הקצינים המצטיינים נשארים מדריכים בבה"ד 1. למזלי ולצערי אני הייתי אחד מהמצטיינים, נשארתי בבה"ד 1 2 מחזורים, אבל אחר כך חזרתי לסיירת, הייתי מפקד צוות, לימים נהייתי סגן מפקד הסיירת, ובעצם בכל תקופת מלחמת ההתשה. מפקד שלי היה בהתחלה מתן וילנאי, בהמשך היה מוטי פז, שאני הייתי סגנו, ובעצם עשרות מבצעים שביצענו מעבר לגבול, גם במצרים וגם בסוריה וגם בירדן וגם בלבנון. אנחנו ביצענו, אני פיקדתי על חלק מהמבצעים בעצמי, בחלק מהמבצעים הייתי ת"פ, מפקדים בכירים ממני. ואז נגמרה מלחמת ההתשה באוגוסט 70, בנובמבר 70 אני השתחררתי מהצבא, רצו שאני אלך להיות מ"פ, אבל זה היה 4 שנים מאוד אינטנסיביות. אני גם רציתי להתחתן, אשתי לעתיד לחצה שאני אסיים את השירות הצבאי, וחזרתי לקיבוץ רמת יוחנן, שם התחתנתי ושם גם נולדה בתי הבכורה. לאחר כמה שנים, ב-1972, כשהייתי אזרח, חזרתי לקיבוץ, התגייסתי חזרה לצבא, רציתי מאוד ללמוד, זה היה לי מאוד חשוב ללמוד, אז אני התקבלתי לצבא למסלול שבו הייתי מדריך מ"פ בפנימייה הצבאית בתל אביב, ולמדתי פסיכולוגיה וחינוך באוניברסיטת בר אילן. ביום הכיפורים, כשפרצה המלחמה, הייתי מ"פ בפנימייה הצבאית. היה לך הצבת חירום? לא הייתה לי הצבת חירום. אני הבנתי ביום הראשון של המלחמה שאם אני נשאר בפנימייה הצבאית, אז אני מקסימום יעטוף מנות קרב לחיילים שנלחמים. היה לי ברור שלי זה לא מתאים, היה איתי עוד חבר מהפנימייה, והחלטנו שאנחנו עכשיו
יורדים או עולים? יורדים ומתגייסים להילחם. הכרתי את מי שהיה קצין כוח אדם בשלישות הראשית מהצנחנים, הוא היה לפני זה קצין שלישות בחטיבה 35, הרצל. הגעתי אליו, אמרתי לו, הרצל, אני רוצה להיות בקרב, להיות בחזית, להתגייס למשהו משמעותי. חיבר אותי עם גדוד מילואים 48, גדוד צנחנים מילואים של קאצ'ה, מחטיבה 200 נדמה לי 206. באתי לקאצ'ה, אמרתי, קאצ'ה, שמע, אני בוגר סיירת צנחנים, עשיתי כך וכך, אמר לי, יאללה, בוא תצטרף אלינו, נתן לי מחלקה, ומינה אותי להיות מפקד מחלקה במחלקת מילואים במסגרת הגדוד מילואים של גדוד 48. המשימה הראשונה שהוטלה על הגדוד זה בעצם להיות עתודה לאפשרות שהירדנים יצטרפו למלחמה, ואנחנו צריכים להיערך לאורך קו המוצבים בבקעת הירדן. קו הירדן נשאר ריק, והמשימה הייתה שאנחנו, גדוד 48, יתפוס את הקו. אבל מאיזה חטיבה אתם הייתם? אני לא זוכר את שם החטיבה, אבל היינו גדוד שאני יודע כן שהוא היה פרוס מאזור של נווה איתן, מעוז חיים ודרומה. עבר יום אחד של המלחמה, יום שני של המלחמה, היינו בטוחים שהמלחמה הזאת תימשך כמו מלחמת ששת הימים, ואנחנו עוד פעם, למרות שצורפתי לגדוד לוחם, אני מחמיץ את המלחמה. פחדתם שתפסידו את המלחמה. לקחתי את החבר שלי שהיה לו רכב, אמרתי בוא נעלה לרמת הגולן, נצטרף שם לאחד הכוחות. אפילו לא הודעתי לקאצ'ה שאני הולך. נסענו לרמת הגולן, ניסינו להתחבר לכל מיני כוחות, לא הצלחנו. השארנו את הרכב בצד, ליד תל פארס או תל יוסיפון, והתחלנו להצטרף, ניסינו להצטרף לכל מיני כוחות שעברו בשטח בשיירות. אף אחד לא הסכים לקחת אותנו, חזרנו לרכב, הרכב בכלל חטף פגיעה ישירה של איזה פגז סורי, ואמרנו אין לנו ברירה, בואו נחזור ליחידת האם. אנחנו חוזרים ליחידת האם, לגדוד 48 בסחנה. אומרים לנו, הגדוד הזה עכשיו העבירו אותו לרמת דוד, הוא טס לרפידים להצטרף למלחמה בסיני. אני באותו רגע אמרתי לעצמי, תראה איך אני מחמיץ את המלחמה. חשבתי שאני אצטרף לפה, עברתי לפה, הלכתי לפה, והנה כולם בורחים לי. בדקה 90 הצלחנו לעלות על הדקות עוד שהטיסו את גדוד 48 לרפידים, הצטרפנו חזרה לגדוד, נחתנו ברפידים ב-18 לחודש בערב. ב9 לחודש אנחנו התארגנו ועשינו כל מיני פעילויות, וקיבלנו משימה להיות הכוח השני או השלישי שצולח את התעלה אחרי שהניחו כבר את הגשרים, ואחרי שחלק מהטנקים של אוגדה 143 בפיקודו של אריק שרון עברו לצד המצרי. אנחנו התקדמנו לעבר החצר, זה נקרא, אזור שבו חוצים את התעלה. אנחנו באוטובוס שלקח אותנו ברפידים, חלק נסעו בזחלמים וחלק נסעו בג'יפים. קאצ'ה שהוביל את הכוח נתקע בפקק מכאן ועד הודעה חדשה, והוא הבין שהוא לא יגיע בלוח זמנים שנקבע לו לחצר על מנת לצלוח את התעלה. הוא אמר, הודיע לכולם, תרדו כולכם, תיקחו את הציוד על הגב, כל אחד לקח זה 30-40 קילו על הגב, והולכים ברגל. וככה אנחנו הגענו דרך ציר הכביש, עוקף ציר הכביש, הגענו לחצר של התעלה, והתחלנו לחצות ברגל. עלינו על הגשר גלילים. זה הגשר הגלילים, ואחרי גשר דוברות, וחצינו את הצד השני של התעלה, והתמקמנו שם ליד מוצב שנקרא הספרום. זה היה מוצב מצרי שישב ממש בצד השני של התעלה, הוא לא היה מאויש, הוא היה ריק, אבל התחלנו שם לחטוף
אש תופת של ארטילריה ושל טילים ועוד סאגרים. כבר שם היו לנו מספר לא קטן של הרוגים, אבל הצלחנו להתארגן, והמשימה שקיבלנו זה היה לנוע לאורך תעלת המים המתוקים לכיוון איסמעיליה. זו הייתה המשימה, לטהר בדרך קיני התנגדות וכל מיני מוצבונים קטנים שהמצרים ילתרו לאורך הדרך אחרי שהם הבינו שבעצם צה"ל חצה כבר את תעלת סואץ לצד המערבי, ולכן היינו צריכים לטהר אותם. השיטה הייתה כזאת, שבעצם בהתחלה הולכים בטוריים מדורגים לוחמים, הלוחמים שלנו, מאחרינו נסע טנק מג"ח מחטיבה 14, וכל פעם שהיו יורים אנחנו היינו נשכבים, תופסים עמדות, והטנקים היו ממשיכים קדימה ויורים אש מקלעים ואש טנקים. מה שאני זוכר מהקטע הזה שהוא היה, הוא מאוד נצרב בזיכרוני, זה שני דברים חשובים. האחד זה שבעצם הטנקים פחדו לנסוע. טנקים פחדו לנסוע, ממהם הטנקים שהיה בכוח שאני הייתי בו, אמרתי לו תנוע עכשיו קדימה, אנחנו תפסנו את שני הצדדים, אמר לי אני לא זז מפה, יורים עליי RPG ויורים עליי סאגרים ואני לא מוכן להתקדם. זה השאיר לי חותם בלתי רגיל. אני זוכר שבאחד המקרים האלה אני קפצתי על הטנק, עליתי על הצריח ואמרתי למ"מ, אתה נוסע עכשיו קדימה, לא יעזור לך שום דבר, אחרת אני מחליף אותך. לא ידעתי בכלל, לא הכרתי טנקים, לא הבנתי בטנקים, אני נוסע קדימה, כי אחרת אנחנו לא נתקדם. והתקדמנו עוד כמה עשרות מטרים לכיוון איסמעיליה. זה זיכרון אחד שהוא היה, שאני זוכר אותו עד היום. והוא השפיע עליי אחר כך לעשות הסבה לשריון. זיכרון השני, היה לנו מוצב, שזו הייתה משימה, אגב, כל ההתקדמות הייתה התקדמות ביום, לא בלילה. בלילה בעצם נכנסנו לחניוני לילה, כל אחד בנה לעצמו עם עת חפירה מתקפל, בנה שוחה כזאת שאם תהיה הפגזה אתה נכנס לתוך השוחה, ולמחרת בבוקר אתה ממשיך להתקדם ליעד הבא. זו הייתה הטכניקה. אבל קיבלנו משימה, וקצ'ה תכנן אותה כמו שצריך, לכבוש מוצב מצרי בשם פוקסטרול, מוצב מצרי, שנשאר מאויש, והוא הגן על איזשהו מתחם של טילי קרקע אוויר, שנשאר עוד מהתקופה של ההיערכות המצרים לפני המלחמה. כאשר הרעיון המרכזי היה א', להשתלט, לכבוש את המוצב הזה, וב', לפתוח ולהשתלט על כמה סוללות טילי SA2 ו-SA3 שהיו, נדמה לי SA2 לא SA3, שנמצאו בשטח. ואז קצ'ה אמר, תראו, את המוצב הזה אנחנו לא נכבוש ביום. ביום יראו אותנו, זה מוצב שולט מכל הכיוונים, אנחנו נכבוש אותו בלילה. ועשה תכנון כמו שצריך, ובנה ציוותי קרב מיוחדים על פתיחת הגדרות מסביב למוצב, ואחר כך לכניסה לתעלות, ואחר כך להשתלטות על הבונקר הראשי, וכך בדיוק בוצעה התוכנית. התחילה הפגזה ארטילרית שלנו על המוצב הזה, אנחנו בחסות ההפגזה התקדמנו עד פאתי המוצב, חתכנו את הגדרות ונכנסנו פנימה למוצב. בסך הכל המצרים אחרי ההפגזה שהקדימה את המהלכים שלנו בעצם או ברחו או נכנעו, והכיבוש הזה היה כיבוש מאוד מוצלח כי הוא עבד לפי הספר, על פי הכנות ועל פי התוכנית. התקדמנו לכיוון איסמעיליה ואז נתקלנו באש מאזור של תחנת הכוח שהייתה מזרחית לעיר איסמעיליה, שמשם נפתחה עלינו אש. המ"פ נתן פקודה
להסתער על תחנת כוח, על המבנים של תחנת הכוח, בלי שהייתה הכנה מוקדמת. כתוצאה מהמהלך הזה נפגעו לנו מספר לא קטן של לוחמים, והיינו צריכים לסגת, להיערך מחדש. זה היה ביום אגב ולא בלילה, ולעשות תקיפה מחודשת, שהתקיפה השנייה הצלחנו להשתלט על המבנים האלה שבתוכם הייתה תחנת הכוח, אלא שזה עלה לנו גם בפצועים וגם במספר הרוגים. אני צריך לזכור, אני הייתי מסופח לגדוד הזה. זה לא גדוד שאני הייתי בו. אז ממש לא הכרתי את האנשים, ואני אספר סיפור אחד שלא קשור לחלק הזה, אז אני אזכיר שמות. אבל היו מספר פצועים אבל אני חייב לשאול, האם אתה מכיר או לא מכיר את אותה מחלקת טנקים שהיו תחת פיקודו של קאצ'ה ושקאצ'ה שלח אותם לאיזושהי משימה? אני לא מכיר את הסיפור שאתה מדבר עליו, אני מכיר את הסיפור שאני סיפרתי. כל פעם החליפו את מ"מ מחוד. בתקופה מסוימת שאני סיפרתי, אני הייתי מ"מ מחוד שהלך ברגל, מאחריו הלכו שלישיית טנקים. שני דברים: אחד, אתה לא כובש יד בלי שאתה מתכנן איך לעשות את זה. לא כובשים בתנועה. דיברנו קודם על אלישע שלם, שהוא מבחינתי מודל לחיקוי. ואמרנו שלאלישע שלם כמעט ולא היו הרוגים. אלישע שלם, כל תקיפה שלו התחילה בתכנון מקדים, אם אפשר היה גם היו עושים תרגולים על מודל, ואז אתה יכול להצליח ולהגיע להישגים אופטימליים. אם אתה כובש תוך כדי תנועה ומסתער, יש סיכוי שאם האויב נערך כמו שצריך, שמכיר את השטח יותר טוב ממך, שהוא יגרום לך לעבודות, גם אם בסוף אתה תצליח להבקיע את היעד. במיוחד כשלא הייתה בעיה של זמן. בכל מקרה, אחרי הכיבוש הזה של פאתי איסמעיליה, זה היה קרוב להפסקת האש. הפסקת האש נכנסה נדמה לי בין ה-24 ל-25 לעשירי. אנחנו הצבנו קו מול איסמעיליה, לא נכנסנו לאיסמעיליה, ובעצם שם נערך הגדוד, ישב שם 5 חודשים, בזמן שיחות על הסכמי הפרדת כוחות והסכמי שביתת הנשק. הגדוד שלנו היה כפוף בשלב הזה לחטיבה 14. חטיבה 14 בפיקודו של אמנון רשף. מכיוון שאני תזכור שהסיטואציה שלי, אני ברחתי מהפנימייה, בכלל לא ידעו איפה אני נמצא, אני סופחתי לגדוד. ברגע ששבועיים אחרי שהוכרזה הפסקת האש, זאת אומרת אחרי כסדר גודל של חודש לחימה ועוד הפסקת האש, פניתי לקאצ'ה, אמרתי: קאצ'ה, תשמע, אתם ממילא מייצבים עכשיו קו, אני חייב לחזור ולהזדכות על הציוד ולחזור לפנימייה. שני דברים השאירו עליי רושם יוצא דופן, אבל אני רוצה לספר איזה סיפור, אפיזודה שהיא, אתה יודע, בסוף זוכרים את הסיפורים, לא את כל המהלכי קרבות, כי זה פחות חשוב. כשהיינו מגיעים לחניון לילה, לקראת היום המחרת היינו חופרים שוחות, ובמידה והתחילה הפגזה היינו קופצים לתוך השוחות. באחד הפעמים, באחד הלילות האלה שקפצנו לשוחות, לחייל מקיבוץ טירת צבי, אדם דתי, הלכה לו הכיפה לאיבוד. למחרת בבוקר, הוא היה שייך למחלקה שלי, למחרת בבוקר אני רואה אותו ככה מבואס וזה, לקראת התארגנות להמשיך להילחם. שאלתי אותו מה קרה, אבי קראו לו. מה קרה? הוא אומר לי: תשמע יצחקי, הכיפה שלי הלכה לאיבוד ואני בלי כיפה, אני פוחד שלא יהיה מי שישמור עליי. סיפרתי לך שאני באותה תקופה למדתי באוניברסיטת בר אילן. באוניברסיטת בר אילן באותה תקופה הכריחו את הסטודנטים, גם הלא דתיים, ללכת עם כיפות. מכיוון שאני הרי התגייסתי תוך כדי, הייתה לי כיפה בכיס, אותה כיפה שהייתה לי באוניברסיטה. באותו רגע הוצאתי את הכיפה מהכיס, נתתי לו. הוא היה מאושר
אין כמוהו. נגמרה המלחמה, אני חזרתי הביתה, הוא חזר הביתה, אני יום אחד מקבל בדואר כיפה, מעטפה עם כיפה, לא הכיפה שנתתי, כיפה אחרת. אני נתתי לו כיפה שחורה עם רקמה לבנה, הוא שלח לי כיפה אדומה עם רקמה לבנה. אבל הוא כתב, את הכיפה הזאת שהצילה אותי אני שומר לעצמי, אבל אני רוצה שתדע שאני כל כך מעריך את זה. אשתי סרגה כיפה, ואני שולח לך את הכיפה הזאת. זה דבר אחד. הדבר השני, שהוא היותר משמעותי בהיסטוריה שלי, אני כתוצאה מהמלחמה הזאת החלטתי שאני עושה הסבה לשריון. לא יכול להיות ששריון, שמפקד בשריון יגיד, אני לא מתקדם כי אני מפחד מירי טילים. וכמה שבועות אחרי זה, אני עשיתי הסבה לשריון. במסגרת ההסבה הזאת, בדרך כלל הסבה לשריון לאדם כמוני לוקח 8 חודשים, אבל מכיוון שנפגעו הרבה מאוד מפקדים, אני עשיתי הסבה לשריון במשך 6 שבועות. ירדנו עוד פעם לאזור סיני, ושם במשך 6 שבועות, בשבתות, בחגים, כי נפל חנוכה, נפלה באותה תקופה, חג חנוכה נפל באותה תקופה, התאמנו אחרי 6 שבועות, מוניתי להיות מ"פ פלוגה ג' בגדוד 82 בחטיבה 7, בפיקודו של ינוש בנגל מח"ט, חגי רגב מג"ד, ונכנסתי בעצם למובלעת הסורית, שזה עוד חלק מהמלחמה הזאת. נכנסתי, אבל הפעם בתור מ"פ טנקים, צנטוריונים. ישבנו במובלעת הסורית ליד תל שנקרא תל אנטר. ושם בעצם ביליתי את כל תקופת החורף, שירד שם שלג וגשמים, וגרנו בסך הכל באוהלים. כשהיינו יוצאים מהאוהל אז הרגל הייתה נכנסת לבוץ עד הברכיים, ושם גם הצבענו לבחירות, משם בעצם הייתי כל תקופה שצה"ל ישב במובלעת, ישבתי במסגרת היותי מ"פ בחטיבה 7, גדוד 82, נגמרה המלחמה, יצאנו למחנה הקבע שנבנה באותה תקופה באזור קצביה, ושם נשארתי עד שמוניתי להיות סמג"ד גדוד 75. עבדתי עם מציון צאלה, ושהיה מ"פ מקביל אליי, עברתי למעלה גמלה, ואחרי תקופה לא ארוכה התמניתי להיות קצין אג"ם של חטיבה 7, הייתי קצין אג"ם של יוסי בן חנן ואחר כך של קהלני. קהלני מינה אותי למג"ד, ואז חזרתי לגדוד 75 בתור מג"ד. והייתי מג"ד בחטיבה 7. פה אני כן רוצה לספר איזשהו דבר שהוא מאוד משמעותי וקשור ללקחים של הנכונים להיום. באותה תקופה זה היה אחרי מלחמת יום הכיפורים. בסך הכל הצבא הסורי היה מוכה לחלוטין. המשימה שלנו הייתה, וכל הזמן גם ינוש ולימים אורי אור שהחליף אותו, כל הזמן פמפמו לנו ואמרו לנו, רבותיי, התפקיד שלכם זה להגן על רמת הגולן. לא מעניין אותנו שהצבא הסורי שחוק והוא רוצה הפסקת אש והוא מוכן לסגת והוא מוכן לכל מיני הסכמים. אתם צריכים להיות ערוכים להגן על רמת הגולן. ובאמת נבנו באותה תקופה רמפות ונבנו תעלות נ"ט ונבנו מוצבים, וכל הזמן תרגלו אותנו איך מתקדמים קדימה ממחנות העורפים שבהם ישבנו אל העמדות הקדמיות של קו הגבול. וכל הזמן תרגלנו את זה. וכל פעם אני זוכר שאפילו פעם אחת יצאתי הביתה אחרי 3 שבועות שלא הייתי בבית. הייתה לי ילדה קטנה בשם אילאיל, גרנו אז באותו תקופה בחולון. לא הספקתי להגיע הביתה, לא היו אז טלפונים ניידים. אני מגיע הביתה, אשתי אומרת לי, תשמע, הודיעו שאתה צריך לחזור לצבא. עוד לא הגעתי, לא הייתי 3 שבועות בבית. לקחתי את הג'יפ, נסעתי חזרה לרמת הגולן, בגלל שהייתה איזושהי התראה, לקחתי את הגדוד
ויצאתי לעמדות הקדומניות. לטעמי, את הנושא הזה, את היוזמה הזאת, את ההבנה של חתירה למגע כל הזמן, באיזשהו מקום שכחנו וזלזלנו בעניין הזה. והשביעי באוקטובר הוא בעיניי תוצאה של הזלזול הזה, של החוסר נכונות או חוסר רצון, לא אגיד נכונות, חוסר הבנה שחתירה למגע של צבא הוא לא עניין של מדיניות, הוא עניין של ערך צבאי שאם אתה לא לומד לקיים אותו ולתרגל אותו ולבצע אותו, אז הדברים נשכחים. אני סיימתי להיות מג"ד בשנת 78, חזרתי ללמוד באוניברסיטה, הצבא הוציא אותי לשנתיים לימודים באוניברסיטת בר אילן על מנת להשלים את התואר הראשון שהופסק כתוצאה ממלחמת יום הכיפורים, ובשנת 80 שסיימתי את הלימודים נתמניתי להיות מג"ד גדוד הכשרות בגדוד 198 בחטיבה 460. זה גדוד הכשרות של בית ספר למת"קים. סיימתי את התפקיד הזה ואז מוניתי להיות מח"ט בחטיבה 434/679. אותה חטיבה של חורין ואורי אור שישבה במחנה יפתח. בחטיבה הזאת הייתי בזמן מלחמת לבנון הראשונה, כשאנחנו עלינו על שרשראות כל החטיבת מילואים לרמת הגולן, כי בעצם חטיבה 7 וחטיבה 188 שהיו ברמת הגולן נלקחו להילחם בלבנון במסגרת אוגדה 36, ואנחנו ישבנו ותפסנו את הקו, עשינו שם אימונים, ובעצם את מלחמת שלום הגליל עשינו ברמת הגולן. כל חטיבת המילואים עם חורין ועם דנון ועם מפקדים אחרים. לאחר מכן התמניתי להיות מח"ט סדיר. הייתי מפקד חטיבה 211, חטיבת המרכבות השנייה אחרי חטיבה 7, ואז ישבתי בלבנון, בעומק לבנון ממש, על קו ביירות דמשק. ישבתי בלבנון בעצם כמעט 3 שנים, גם בתור מח"ט, גם בתור סגן מפקד אוגדה, וגם לימים כמפקד אוגדה. עם הפסקות לסירוגין, ישבתי בלבנון, ועוד פעם, אחד הלקחים הבסיסיים שהיו לנו. אתה יושב בלבנון מול הסורים, שהיה קו מדולל, והעוצמה שלהם והנכונות שלהם לצאת נגדנו למלחמה הייתה קטנה מאוד. עוד פעם, הם הובסו במלחמת לבנון הראשונה, לא היה להם אינטרס ולא היה להם עניין לתקוף אותנו, אבל מפקד הגיס דאז, משה בריל, לחץ כל הזמן שאנחנו נפגין כוח, שנפגין יוזמה. ואז הוא יום אחד בא אליי לביקור, ואומר לי, יצחקי, תגיד לי, אתה לא רואה שהסורים זזו? אני אומר, הסורים לא זזו, הסורים מבוצרים בעמדות שלהם, עוד לפני שאני הגעתי בכלל לקו הזה. ואז הוא אומר לי, אתה בטוח מה שאתה אומר? תסתכל, תראה שהם זזו. ואז הבנתי שבעצם מוישה בריל רוצה שניזום התקפה. אמרתי לו, כן, כן, כן. הוא התקשר לאלוף הפיקוד אמיר דרורי, שאמר לו, אם הם זזו אתה יכול לפתוח באש, וכך צבא צריך לנהוג אם הוא רוצה לשמור על עצמו ולהגן על המשימה שלו. זהו, ישבתי שם עד שבעצם סיימתי תפקידי כמפקד אוגדה 162, משם עברתי למפקדת חילות השדה, מה שנקרא היום מזי, אז זה נקרא מפחש, הייתי ת"פ אמיר דרורי ואחר כך אורי סגי, בהמשך הייתי מפקד פום, ותפקידי האחרון בצבא היה נספח צה"ל בלונדון. שהשתחררתי בשנת 2000, אחרי 33 שנות שירות, עם באמצע איזושהי הפסקה, בהתחלה איזושהי הפסקה, בין התקופה הראשונה להסבה לשריון, למלחמת יום הכיפורים. חזרתי לאזרחות, עשיתי כל מיני תפקידים, הייתי מנהל של גוף שנקרא מרכז הישראלי לניהול המיל, שמכשיר מנהלים. לימים הייתי שותף לפרויקט גדול של אפריקה ישראל
בנושא של עיר הבה"דים שהוקמה, ולאחר מכן אני הקמתי חברה שלי שעסקה בדיור מוגן ובתים סיעודיים בעכו, בהרצליה. משם שסיימתי את תפקידי אני משמש היום גם יועץ וגם דירקטור בשתי חברות. הדבר שהניע אותי מאז שאני נפצעתי בגיל 9 בתאונה הזאת שטרקטור עלה עליי ופוצץ לי ריאה וסיפורים, זה השחייה. ואני בעצם לכל אורך התקופה שמניתי, חוץ מהמלחמות כמובן, שחיתי, ואני היום שוחה ומשתתף בתחרויות של מאסטרס. אז זה תחביב אחד שאני מאוד מסור אליו, ואין יום שאני לא קם בבוקר, הולך לשחות את הקילומטר, 3 קילומטר שלי. וחוץ מזה אני נהנה מהחיים. נהנה מהחיים, קורא היסטוריה. הזאת אנחנו רואים, אני עומד בצריח של טנק צנטוריון כמפקד במסגרת ההסבה המהירה לשריון, שכפי שאמרתי עשינו לאחר מלחמת יום הכיפורים. כשהתמניתי למפקד אוגדה 162, אחד הדברים שלמדתי שאתה צריך לעשות דימוי של שדה קרב כמה שיותר קרוב למציאות. ובעצם פיתחתי תרגילים דו צדדיים, וכאן אני נותן תדריך לתרגיל דו צדדי כמפקד חטיבה 211, מתדרך את הכוחות לקראת ביצוע התרגיל הזה. זאת תמונה מלבנון, הנגמש הזה שאנחנו רואים אותו עלה על מוקש, היו בו 2 פצועים והרוג אחד מחטיבה 211, אנחנו רואים פה את מפקד האוגדה דורון רובין, אנחנו רואים פה את הרמטכ"ל משה לוי, אנחנו רואים פה את עמרם מצנע שיושב על הנגמש למעלה, ובעצם בודקים פה ואני מראה להם את הנזקים שנגרמו לנגמש הזה בג'בל ברוך. זה ביצוע של יום קרב, שאני נותן הנחיה יום קרב בלבנון, אנחנו רואים פה ברקע את לבנון, שיום קרב שניהלנו נגד הסורים ביוזמה של משה בריל. שאני עומד על אחד הבניינים, דגל לבנון, בכפר שנקרא מרג'יון. כאן הרמטכ"ל אהוד ברק מעניק לי דרגות תת אלוף. התפקיד הראשון שלי בתור תת אלוף היה הייתי מפקד צאלים ומפקד אוגדה. אני אמרתי שאנחנו ישבנו בלבנון, במובלעת הסורית בחורף 74, היה חורף עם שלג כבד, ופה אני מצולם על יד אחד הטנקים, ליד המוצב שבו ישבנו. חוץ מצבא, צריך לעשות גם משהו לנשמה ולגוף. ואני אמרתי, שחיתי הרבה, אבל גם השתתפתי בתחרויות ריצה, ופה אני מסיים ריצה של 10 קילומטר במסגרת יום ספורט. בתמונה הזאת איציק מרדכי שהיה אלוף פיקוד מרכז, ולימים גם היה, בעצם איציק מרדכי היה אלוף פיקוד דרום כשאני הייתי מפקד צאלים, היה אלוף פיקוד מרכז שאני הייתי סגן מפקד אוגדה, ואלוף פיקוד צפון כשאני הייתי מפקד אוגדה. ופה אנחנו צופים באחד התרגילים במשקפת על תנועה של טנקים וכוחות חי"ר. זאתי תמונה משדואן, ממלחמת ההתשה. אני הייתי סגן מפקד סיירת צנחנים. נשארתי, זו תמונה שבו אני עומד על האי שדואן לקראת הפינוי של הכוחות האחרונים לשטח מדינת ישראל. ינואר 1970. בדיוק, 23 לינואר, כן, 1970. זו תמונה מתפקידי כנספח צה"ל בלונדון. עזר ויצמן בא להתארח אצל מלכת אנגליה,
וכאן מלכת אנגליה, אני לוחץ לה את היד והיא מברכת אותי ואני מברך אותה. בתמונה הזאת רואים שאני זכיתי באליפות הנוער ב-1964 בשחיית גב, ב-100 מטר גב. את אשתי הראשונה, ידינה, הכרתי בצניחה כשהייתי עוד בסיירת צנחנים. צנחנו יחד מנורד, היא ישבה על ידי, ואיתה הולדתי והיא ילדה 3 בנות. הבת הבכורה איל, נקראת על שם אחד מהשירים של צ'רניחובסקי, שירים לאיל. היא היום גרה ביבנה והיא מורה, מחנכת. הבת השנייה, יש לנו ממנה, יש לה 3 ילדים, 3 בנים. הבת השנייה, שירי, שהיא היום עובדת בחירה בחברת תדהר, יש לה 4 ילדים, כולם בנים. אחד התגייס לצבא והיום הוא מקבל משביעים, יש לו טקס השבעה בכותל, שאני נוסע מפה לשם. אבל יש לה 4 ילדים, והבת השלישית, חן, היא נקראת חן, למרות ששם המשפחה שלי הוא חן. הבנתי שאני לא יודע לעשות אלא בנות, ופחדתי שהשם משפחה ילך לאיבוד, אז בעצה עם אשתי אמרנו נקרא לה חן, והיא נקראה הרבה שנים חן, והיום רופאה בכירה בבית חולים שערי צדק, היא מומחית בתחום הריאות, ויש לה 3 ילדים, 3 בנים. יש לך 10? יש לי עוד בת רביעית, עמית, מאשתי השנייה, שהיא היום שליחה של הסוכנות בארצות הברית, היא חיה בניו יורק כשליחה. היא עוד לא נשואה, ויש לי 10 נכדים בנים. 3 הנכדים הגדולים שירתו ביחידות קרביות בצבא, היו בצבא בתפקידים מאוד בכירים, אני לא משנה, תפקידים מאוד קרביים. 2 מהם קצינים והשלישי לוחם. ויש לי עוד נכד שהיום הוא מסיים, הוא בעצם הוא נשבע אמונים לצבא. תמונה של דור ההמשך. 10 הנכדים, כולם בנים, כולם מוצלחים, וכולם ימשיכו אחריי את המורשת שאני אשאיר. אני חושב שאני די קשור לנכדים שלי. צריך לזכור שאני, 3 הבנות הבוגרות שלי, אני הייתי בצבא. אני בלבנון שירתתי, 3 שנים הייתי בלבנון, והייתי מגיע מעט מאוד הביתה. ועל הבנות הגדולות שלי אני השפעתי פחות, למרות שאני קשור אליהם מאוד והן קשורות אליי, ואני חושב שיש לנו גם השפעתי עליהם וגם אני ממשיך להשפיע ומשפיע על הנכדים. הבת הרביעית זכתה יותר תשומת לב, כי באופן טבעי הייתי יותר פנוי, ואני בהחלט סבא שגאה בנכדים שלו, ואם אני לא טועה הם גאים בי. אפשר לציין בהיסטוריה שלנו כמה אבני דרך, אבל אני רוצה להתמקד ב2 אבני דרך, שאחד מהם זה מלחמת יום הכיפורים. מלחמת יום הכיפורים בעצם הוכיחה לנו שאנחנו צבא עם נקודות תורפה, עם חולשה, שאנחנו לא תמיד יודעים להבחן נכון ולהעריך נכון לא רק את הכוח של האויב ואת הכוונות שלו, אלא מה באמת הוא הולך לעשות. ולכן המלחמה הזאת הייתה אמורה ללמד אותנו שלא משנה אם אנחנו לקראת הסכם, בזמן הסכם, אחרי הסכם שלום, אם התנאים הגיאופוליטיים בעצם מאפשרים לנו להוריד רגל מהגז. צבא צריך ללחוץ כל היום על הגז. ברגע שקצת הרפאנו וקצת אנחנו נרגענו וחשבנו שהנה בנו עכשיו חומה תת-קרקעית וקרקעית ועילית מסביב לרצועת עזה, ובצפון אנחנו בנינו גם כן מערך
מגנני משמעותי, הורדנו רגל מהגז, קרה לנו מה שקרה בשביעי לאוקטובר, ואני חושב שזה צריך להיות לקח שבו מצד אחד צריך לחתור בעיניי להסכמים, מצד שני צבא צריך להיות ערוך ומוכן, כי זה המשימה שלו, וצבא צריך לפעול לפי המשימות, לא לפי הלך הרוח הפוליטי כזה או אחר. ושתי המלחמות הכיפורים הוכיחה לנו, בהפרש של 50 שנה, הוכיחה לנו שאכן זאת צריכה להיות האסטרטגיה והמדיניות שלנו. כמו שבהרבה מקרים, אני אומר שוב ושוב ושוב, שמטרת הפרויקט היא לתת נקודת מבט. כל אחד נותן נקודת מבט, גם אתה נותן נקודת מבט מכל שדרות הפיקוד, וזה מרתק, ואתה שולט בחומר, וכל מה שאתה אומר מצטרף למארג הכללי. אז אני כבר עכשיו רוצה להגיד לך תודה מקרב לב על הרעיון המאלף. תודה רבה.